בסרט הבא אנחנו נדבר על כיצד מאבחנים סיסטיק פיברוזיס. היום מקובל שההבחנה של סיסטיק פיברוזיס מתבססת על אחד או יותר מהמאפיינים הבאים. תמונה קלינית אופיינית ל-CF, או סיפור משפחתי של CF, או אבחון של CF באון פרנטלי או נאונטלי, יחד עם תבחין זהה פתולוגי בשתי פעמים, או בדיקת פוטנציאל ממברנה באף פתולוגית, או הימצאות של שתי מוטציות בחלבון ה-CFTR. תבחין הזהה. לרוב ריכוז המלחים בזהה נמוך. ניתן למדוד בצורה פשוטה את ריכוז הכלור בזהה, ובחולי CF הוא גבוה פעמיים או פי חמש מאשר באוכלוסייה הרגילה. מדידת הכלור בזהה היא מדידה פשוטה. מצמידים מכשיר דמוי שעון ליד של הנבדק, ובאמצעות גירוי חשמלי מעודדים הפרשה של זהה. הנבדק לא מרגיש דבר. בשעון יש ספירלה קטנטנה שאוספת את הזהה, ולאחר מכן ניתן באמצעות המזרק הקטן לאסוף את הזהה מן השעון או הספירלה ולמדוד את כמות הכלור בזהה. הערכים הנורמליים של כלור בזהה משתנים לפי הגיל. מתחת לגיל 6 חודשים אנחנו אומרים שמתחת ל-30 מילימור פר ליטר, קרוב לוודאי שההבחנה של CF היא לא סבירה. בין 30 ל-59 זה לערכים ביניים ויש צורך בבדיקות נוספות, ומעל 60 מדובר קרוב לוודאי בהבחנה של CF, וכמובן יש צורך לעשות את הבדיקות האלה פעמיים על מנת להוכיח או לשלול CF. בילדים ומבוגרים מעל גיל 6 חודשים הערכים קצת שונים, אנחנו מדברים על ערכים של מתחת ל-40 כערכים תקינים, בין 40 ל-60 או 59 ערכי ביניים, ומעל 60 ערכים פתולוגיים. ניתן למדוד גם את פעילות החלבון ה-CFTR באמצעות מדידת פוטנציאל הממברנה באף. אנחנו מכניסים קטטר קטן, 1.5 סנטימטר לתוך האף, הוא נוגע ברירית האף, ואנחנו משווים את תנועת האלקטרוליטים כפי שנמדדת במוליכות חשמלית לאינטרסיצום כפי שנמדד ביד. כאן אנחנו יכולים לראות כיצד זה נמדד. אנחנו רואים עקומה קינה. אנחנו יכולים לראות בהתחלה באמצעות אמילוריד דיכוי של תנועת יוני נטרן, ולאחר מכן אנחנו מודדים הפרשה של יוני כלור, ואנחנו רואים את השינוי החשמלי שקורה כתוצאה מהפרשת יוני כלור. בחולי CF, המדידה הבסיסית היא שלילית יותר, אנחנו כתוצאה מזה מקבלים דיכוי גדול יותר של תנועת הנטרן, וכשמנסים להפריש יוני כלור, אנחנו רואים קו ישר שמעיד על כך שאין בעצם פעילות של תעלות הכלור. את הבדיקה ניתן לבצע בכל גיל, בתינוקות או בילדים קטנים, והבעיה העיקרית היא במקרים שבהם ה-CF הוא לא טיפוסי. מתי CF הוא לא טיפוסי? ישנו ספקטרום של הפנוטיפ. מצד שמאל אנחנו רואים שאנשים בריאים, אין להם בכלל מחלה. נשאים שלהם יש 50% תפקוד של חלבון ה-CFTR, אין להם בכלל מחלה. אבל ככל שיש ירידה בתפקוד חלבון ה-CFTR, מתחילים להופיע סימני מחלה, כשמצד ימין אין בכלל תפקוד של חלבון ה-CFTR וישנה מחלה קלאסית. באמצע ישנם היבטים או מופעים שונים של המחלה. הביטוי של המחלה הוא במערכת האקסוקרינית ויכול להתבטא בסינוסיטיס כרונית, כשאנחנו מדברים על מערכת הנשימה העליונה, או במערכת הנשימה התחתונה בזיהומים בקטריאליים חוזרים של דרכי האוויר עם צמיחה של סטאף או פסודומונס או חיידקים אחרים. בהמשך אנחנו יכולים לראות התפתחות ממש של ברונקיאקטזיס וממש דלקות ריאה שלא נרפאות, ואפשר לראות את הנזקים המשניים בצילום או בסיטי. במערכת עיכול הלבלב הוא האיבר הראשון שנפגע, כתוצאה מזה יש אי ספיקת לבלב אקסוקרינית ותת ספיגה של שומנים ומשקל ירוד ותת תזונה. בנוסף לכך יכולה להיות פגיעה בכבד עם שחמת מולטיפוקלית, יכולה להיות פגיעה עם יצירה של אבני מרה. מקוניום איליוס הוא ביטוי ראשוני בתינוקות בכ-15 עד 20% מהתינוקות,
במערכת הזיעה, הזיעה הגבוהה, במערכת המין, בעיקר הזכרית, יש חוסר היווצרות או חסימה של הווס דפרנס, כתוצאה מכך היעדר תאי זרע בנוזל הזרע. הביטוי, הפנוטיפ הקלאסי של חולי CF, זה בדרך כלל ביטוי והבחנה בגיל מוקדם, מתחת לגיל שנה, אי ספיקת לבלב ברוב כמעט המכריע של החולים, תת תזונה וכתוצאה מזה תוחלת חיים קצרה יותר, עם מעורבות ריאתית מוקדמת. תבחין הזיעה בחולים האלה הוא מעל 60. בחולים עם מחלה אטיפית, ההבחנה נעשית בגיל מבוגר יותר, יכול להיות מגיל 10 ומעלה, לעתים גם במבוגרים, ואפילו מעל גיל 40, שאובחנו לראשונה כסובלים מ-CF. רובם אין להם מעורבות של לבלב, תוצאה מזה אין להם בעיה תזונתית, ותוחלת החיים שלהם ארוכה יותר, למרות שהמעורבות הריאתית יכולה להיות לעתים גם חמורה בגיל צעיר. תבחין הזיעה במקרים הללו יכול להיות תקין, מתחת ל-40, גבולי או גבוה במידה קלה. הפרזנטציות השכיחות של הטיפיקל CF זה מחלה סינופולמונרית כרונית, פוליפים באף, פונקיאקטזיס, זיהומים ברספירטורים בסטאף או פסודומונס, פנקרטיטיס חוזרת, ולעיתים הביטוי היחידי יכול להיות בבעיית פוריות הגברים כתוצאה מחסר של תאי זרע. כך שאם אנחנו רוצים לאבחן חולי CF אטיפים, יש בעיה. הביטוי הקליני הוא לא טיפוסי, ביטוי משפחתי לרוב לא קיים, ואם הוא קיים הוא גם אטיפי. ניאונטל סקרינינג בארץ אין לנו, אבל גם כאן יש שאלה אם אנחנו מאבחנים את כל החולים עם סוג המחלה הקל יותר. תבחין הזיעה יכול להיות לעתים קרובות תקין או גבולי, ופוטנציאל ממברנה באף לא ניתן לביצוע ברוב המקומות בעולם, ולכן קשה יהיה להתייחס אליו, אבל רצוי לעשות אותו במידה והוא זמין. המצאות של שתי מוטציות ב-CFTR, לעתים לא ניתן למצוא, או משום שמדובר במוטציות שהן לא בפאנל הרגיל שבודקים, או שמדובר במוטציות שהן נדירות ולא נמצאות באוכלוסייה, או מוטציות שהן לא ברור אם הן שינויים שגורמים למחלה או לא, ולכן יש צורך במקרים גבוליים לעשות ריצוף של חלבון ה-CFTR, על מנת לגלות אם יש שינויים בו. הריצוף לא מגלה שינויים שהם אינטרונים, כי הריצוף הוא ריצוף רק של האקסונים, ולא מגלה שרים או הכפלות, ולכן צריך לזכור שהבדיקה הזאת איננה שוללת לחלוטין הימצאות של CF אטיפי. במקרים של CF אטיפי צריך להיות אינדקס חשד גבוה, וחייבים לחזור מספר רב של פעמים על תבחין הזיעה, ורצוי מאוד לעשות בדיקת פוטנציאל ממברנה באף, או לעשות בדיקה גנטית על מנת לשלול או להוכיח הימצאות של שתי מוטציות בחלבון ה-CFTR. במידה ויש שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לכתובת המייל שנמצאת כאן.